שלום לכם. ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי. אני מאוד מעוניין לשוחח אתכם, מאוד מעוניין לשמוע אתכם, מאוד מעוניין לחלוק עםכם רגשות וחלומות. גם עם בני העם היהודי, גם עם בני ערב, כל כך חשוב שגם נדבר איש לרעהו וגם נאזין איש לרעהו. אני יכול להציע לכם את גילי, הוא די עשיר, אתם יכולים להציע לי את הרענות שלכם, היא די מרתקת. ואנחנו יכולים ביחד לחלום, לחזות, להידבר. פעם רשות הדיבור הייתה נתונה לחזקים ולעשירים, היום לכל אחד יש רשות לדבר, יש הזדמנות להקשיב, ועוד יותר לחלום. בואו נחלום, נשוחח, נקווה ונתרום להידברות שהיא כל כך חיונית בינינו כאזרחי ישראל, יהודים וערבים, בינינו כיהודים, בינינו כצעירים ומבוגרים כמוני. אני בטוח שזה יביא הרבה תועלת גם לכם, גם לי. תודה לכם.